אולי נחפש משהו בדירה של יחיעם? או שנרד עוד פעם למערה? לא יכול להיות שפריצי ישאיר אותנו בלי כלום. לא יכול להיות שככה זה ייגמר. אולי המפקד של ויקי באמת יכול לעזור. איך הוא יכול לעזור? הוא ידבר עם החברים שלו בעירייה שידחו את הפינוי בעוד שבוע. אז מה את מציעה? לא יודעת. אבל בטוח שלא לשבת ולחכות. מה, את פה? כן, העיפו אותי היום בבית ספר. גילינו שסוזי קנתה את השטח של השכונה. איך לא חשבתי על זה קודם? כל כך ברור שזה מה שהמפלצת הזאת תעשה. למה? כי כל החיים שלה היא מנסה להעיף אותנו מפה, ועכשיו סוף סוף יש לה הזדמנות. בסדר, אנחנו נפתור את זה כולנו. אני נשאר איתכם פה הפעם, אני לא עוזב. ממש לא, לירון, זה אידיוטי. איך שהחופשה שלך נגמרת את הנוסע? אנחנו מסתדר מצוין. חבי, אין על מה לדבר, אני נשאר. לירון, אתה לא מאמין שכשאתה פה אתה עוד אחד מאיתנו וזה לא באמת משנה? וכשאתה שם, אתה הכוכב שלנו, מה יעזור שתוותר על זה? זה נחמד לשמוע שזה לא משנה אם אני פה או לא. די, נו, זה לא מה שהתכוונתי, אתה יודע את זה. יאללה, אני הולכת להביא משהו לשתות. אני צריכה כמה דברים לדירה. אשכרה. כן, גם אני הייתי בשוק. אוקיי, אז מה, את חוזרת לבית ספר עכשיו? לא כולם מזליסטים כמוך להיות מושעים. יאללה, ביי. נו, מעולה, לא? מה שמיטל אמרה זה מדהים. מה, לא? תראי, זאת סוזי שיינפלד. נראה לך שראש המועצה תעצור אותה? תמצא דרך. אבל, היי, למה שלא תשאלי את החברה החדשה שלך? מה, לא מתאים לך שיש לי עוד חברות? לא, מה הקשר? חשבתי ששמעתי את הקול של הבועט מספר אחת בארץ. מה קורה, בנדה? How do you do, סר ביטון? בבואנה, תביא חיבוק. איי, איי, איי. בוא'נה, איזה שרירים יש לך. הכניסו לך כושר הבריטים האלה, אה? תגזים. מה, תגזים. טוב, חכה פה, אני הולך להביא כדור, אתה מלמד אותי כל מהלך חדש שלמדת באימונים. מה, עכשיו? אז מתי? אתה תכף טס בחזרה, לא? רחל, איפה הכדור שלי? איפה לי אבא? בואי, תעזרי לי למצוא, סליחה. אוקיי. מאיפה לי? בואי, הנה. בואי. תורי, חכי שנייה. די, לירון, הכל בסדר. סודך שמורים, אתה לא צריך ללכת אחרי יום שלם. אני לא אספר לה. אני יודע, אני אספר לה. סבבה. שנייה, נו, תני לי להסביר. בבקשה, אל תכניס אותי לזה יותר ממה שאני עכשיו. זה רון היום בעיניי לשקר לרחלי, אבל זה עניין שלכם. זה היה מגיל מה שאמרתי לך. אני מצטער, זה לא היה פייר מצידי. פשוט נלחצתי. בסדר, חפף. את צריכה להבין, נו. אני התקווה שלהם. מגיל ארבע הם פמפמים לי שאני גאון כדורגל, שאני מסי של השכונה, שאני אעשה קופה בליגת אלופות, שאני אביא אותם לקאמפ נו. כן, שמעתי על זה. אז וואלה, לא ידעתי איך אני מספר להם שהיו שם מהמסי של השכונה. מכל העולם, והעיפו כל יום אחד אחר. וזה מה שקרה גם לך? יותר גרוע. לפני שהגיע התור שלי, קיבלתי רגליים קרות. פשוט ברחתי. ברצינות? למה? היה לי אומץ. היה מבחן מול סקאוטרים, ו... התחלתי לחשוב על מצליח ועל רחלי, ו... פשוט לא נשארתי למבחן החשוב. אז אתה חייב לחזור לשם. אין לי לאן לחזור. אין לי פנים להסביר להם את ההברזה הזאת. אף אחד לא הסתכל עליי. פשוט הרסתי הכל. שיט. איך אני אמור לספר להם? רציתי לספר להם אתמול, ולא מצאתי את הרגע, ועכשיו סוזי והשכונה, ו... כן. איך אני אפיל את זה על רחלי עכשיו? מסי! לא הבאת העץ שיחתום לך על הכדור? נו, עוד כמה שנים שווה מיליונים. וואי, נכון, איזה חמור אני. טוב, קחי, תחזיקי, אני הולך להביא עץ.